אנחנו בשעת שקיעה מאוד יפה פה. הנה החושך, והנה השמש. ואני במטוס דרך אגבים. רואים? תראו את העננים, זה הכל עננים. אנחנו עכשיו מעל הים התיכון. תסתכלו את השמש, היא ממש קרובה אלינו. והנה הלילה, החלל. דרך אגב, בודפשט ממש יפה, זה היעד שטסנו אליו. פשוט תסתכלו איזה יופי. את השמש. טוב, אני עוד מעט אחזור אליכם. תסתכלו את המטה של העננים. את העננים, כאילו. אני עוד מעט יראה לכם איך זה בישראל. בואו נראה, לא יודע, עכשיו זה התאריך, זה... היום זה ה-21 בדצמבר, היום הכי קצר בשנה. הנה, רואים את השמש, רואים את זה קצת מטושטש פה, כי החלון הזה לא כל כך טוב. הנה, רואים פה את העננים. אתם רואים פה? רואים פה את השמש, גם פה את העננים. הנה, כאן כבר יש כחול, הנה קו האופק. לא יודע, זה קו האופק ענק. הנה החלל, הרקיע. זה מאוד מוקדם עכשיו, ובגלל שאני במטוס אז זה נראה כאילו מאוחר, כאילו השעה עכשיו 6 או 7, 6, 7. טוב, פשוט תסתכלו איזה נוף פה יש. לא יודע, הנה השמש, הירח בצד השני, אם אתם שואלים. הנה המטוס רגיל לגמרי של וויז. אל תיסעו בוויז. וויז זה חברה אחת הגרועות. הם לקחו 10,000 שקל רק על ההלוך חזור. אבל המלונות בהונגריה מאוד יפים. דרך אגב, עדנו באחת היפות, עשינו שייט שם וזה ממש יפה. תסתכלו את העננים, כמה עננים. לא יודע, נראה לכם שיורד גשם? לא נראה לי בישראל, כי בבודפשט לא ירד כלום והיו ממש נעונן, רק טפטופים קטנים. הנה, תסתכלו איזה יפה. זה חברה גרועה מאוד, אני לא יודע למה טסנו בה, אבל לא יודע, רק הרגע גילינו אותה. הנה, יש פה הרבה עננים ופשוט מאוד גרוע וויז. פשוט אל תטוסו או אל על או ארקיע או לא יודע, מה שאתם אוהבים. תסתכלו את השמש, ממש יפה. מצטער שבטעות ניתקתי את זה, אבל לא יודע, זה נראה לי המראה הכי יפה שראיתי אי פעם. אם לא היה פה עננים זה היה יותר יפה. טוב, עוד מעט אנחנו נכנסים לשטח ישראל. תסתכלו את זה, זה פשוט יפה. פשוט יפה מאוד. טוב, עוד מעט אנחנו נוחתים, זה עוד שעה ורבע. אנחנו נוחתים. השמש הזאת לא באמת מסנוורת, זה לא באמת נראה ככה. נראית אחרת, הנה, היא עוד כמה שניות תשקע, ויהיה פה חושך, רואים את החושך שמעלינו. תסתכלו, ממש, עוד כמה שניות השמש תשקע. הנה, היא כבר בחצי שמש למטה.
טוב, אני אעשה את זה עד שתיגמר השקיעה, את הסרטון הזה. דרך אגב, אני עוד מעט, אני מתישהו אעשה סרטון, איך לעשות סרטון ליוטיוב, רק אומר לכם, אל תראו את הפנים שלכם מתחת לגיל 16, זה יחסום לכם את הערוץ. וגם אתם צריכים לקרוא שם לערוץ, ותצלמו תמונה של משהו לא של עצמכם, רק שיוטיוב לא יראו את הפנים שלכם, זה לא טוב. הנה השמש ממש שוקעת כבר, יש ממש פה עוד מעט לילה. הנה זה כבר כמעט כל השמש שוקעת. אם הייתם במטוס הייתם מסתכלים על השמש, כאילו זה לא מסנוור. אתה מסתכל עליה ישיר, לא מסנוור. תסתכלו איזה יפה, אבל הנוף, אני ממש שונא טוויז, אבל יש נופים מאוד יפים זה. אני לא יודע אם בירושלים קר, חם, תגידו לי כמה מעלות בעצמכם. אני עכשיו לא יודע. טוב. תסתכלו איזה יפה. עוד כמה שניות זה שוקע. הנה עוד כמה שניות זהו. שמש למטה מתחת לעננים, עוד 3 דקות.